nem machucar. Uau. Uau, uau, achei. Ela tá... אני קורא לה, תעבירו כחול לבעלה. איזה נוט אתה. תקוף מפה, איך אתה מכועל. יאללה, מג'סטיק. יאללה, מג'סטיק. סתם את הפלד. סתם את הפלד, אתה רוצה כאפה, אחי? סתם את הפלד. סתם את הפלד. סתם את הפלד. בוא, בוא לפה. לתוך הפרצים, אחי, תראה ילדים של זנה. בוא, בכמה אתה? בכמה אתה? תפח, תראה ילד הומו. מג'סטיק. אתה מבין שיקה. תפח. תפח, מג'סטיק. תעשה לו קיל מג'סטיק בבקשה בשבילי, אה? לא, לא. לא, אתה מתו. תרוק את ההומו. בוא אם יש חומץ, זה טמבל. בוא אם יש חומץ, אם אני לא פייט אותך מכות, איך נראה תדיון. בוא, איך נראה תהומו, בוא, איך נראה טמבל, בוא. פפה, לא צריך, לא צריך. פפה, פפה, לא. פפה, לא. טם, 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 טמבל. תפעיל בוקס, אני ארוג את האיתמר המפגר הזה. לא תפח, איך נראה תגב גבר. תפעיל בוקס, פתח את הארמורי, אני ארוג את האיתמר הזה. פתח בוקס, מה שזה לא יהיה. הוא מת, לול. טוב, מה עושים? על המג'סטיק. יו! וואו! כמעט מחר זה מגיע לך, מג'סטיק, מגיע לך חתיכת... תהיה בשקט, ילד. סוף פה, ילד. למה אתה לא יושב? היתמר, די, היתמר. אחי, מעליבים אותי, לא בת. כן. מי מעליב אותי, ילד? אתה מעליב אותי, אחי, לא רוצה, לא רוצה, מעליבים אותי. אתה לא יכול להיות כחול. וואי, מה נשמע פיניקס? לא, לא בא לי, לא בא לי, לא רוצה. לא, לא תאומו הזה, בבקשה. לא רוצה, לא רוצה. די כבר, אני לא רוצה, די, אל תקלל אותי, אל תאמרו לי הומו, אני לא. תאומו. אני לא, כבר, די! יש לך גם איבולה. תפקי פרז, הפה תפקי פרז. לא, אתה בטח צופה באנימה. שנפטרים אתם כולם בדק אחריי. באמת לא מתכוונת, אתה מתכוונת. אין תאי. טוב. אין תאי גי. רגע, מה? הנה, הנה. כולם בדק אחריי, אתה באמת לא בכיוון מטר מתכוונת. נו, בבקשה, פעם אחת, פעם, נו, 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 די. אמרתי עומד קופץ מת, מג'סטיק, איך אתה טמבל. אידיוט, איי! לול. די! זה נוב אתה. זה נוב. Flawless victory. You did well. Finally. הלו חבר. עכשיו הוא יצא, עכשיו הוא נעלה. מג'סטיק, אני חושב שניתן לך טעים, צא מהכחולים. תביא לפיניקס. וואו. יואי, איזה קוקסינל אתה, תקשיבו, תמרדו, תקשיבו, לא, לא, רציני, אני מדליק רקורד. כלב טוב. כלב. זהו, יש רקורד, יש רקורד. עכשיו אם אתה עושה משהו לא קשורה, אם אתה הורג אותי, אין חוקים, אין חוקים. אתה הורג אותי, אתה תקבל בן. לא, לא. תקנה מיקרופון. ג'סטיק, למה? הוא הורג אותי, פריקי, אדמין, אדמין. פה אדמין. אני אדמין בחשאי. שם לא. לא מתחזה. אתה קם אחר בבוקר ויש לך דם. יפה. נציע לך לעזוב את הכחולים ולהפסיק להיות ילד ככה. יאללה, פוניקס. 5, 4, 3, 2, 1 Fight to the death! זה פוניקס האמיתי?